סמית, כן? זה שם מאוד מאוד מחייב. בואו ניכנס. סמית, חנוך סמית בשבילכם. 007 של המדגמים. וכרגיל, משתתף איתנו חנוך סמית, הסטטיסטיקאי, שיודע לחזות מראש. תראה, אני ואבא שלי היינו מתחרים בבוקר כן? על עיתון הספורט. זה התחיל מאהבה למספרים, אבא שלי אמריקאי. רגע, כל העניין הזה של הסטטיסטיקה, המדגמים, הכל בא מהספורט. כן. אתה יכול להתחיל בדיווח, בבקשה? הקרדיט לדן שילון, היזם. המבצע, הסוקר, הוא חנוך סמית. אני אבנה את התחזית האמיתית עם תוצאות סופיות. הרבה יותר מאוחר בלילה. אבל שוב אני חוזר שאני חושב שזאת התמונה. וכך בשעה טובה בא לישראל המדגם, מדגם הקלפיות, פטנט אנגלי שעשה עלייה. מאחוריי נתחיל ברשת הדיווח שליד הטלפונים בראשותו של אמיר אמניר. הצוות הזה הוא המקבל את התוצאות מקלפיות המדגם שלנו, שלפיהם הרכבנו את התחזית הזאת. וזה, המדגם הוא הכוכב הגדול של השעה 10 במוצאי יום הבחירות. וכן כן, שק החבטות של היום שאחרי הבחירות. זה מרוץ מאוד מאוד צמוד. קודם כל להמתין בסבלנות, לא לאבד תקווה. זה מצד אחד דורש מאיתנו, גם אנשי התקשורת וגם הפוליטיקאים, סוג של צניעות וסוג של סבלנות, שזה לא מאפיין לא את אלה ולא את אלה. בדרכים בשנות המדגם הטובות והרעות, ולילות השידור הארוכים בדרך לממשלה הבאה. ולבסוף, גבירותיי ורבותיי, בשעות הקטנות של הלילה, כשאנחנו נתעייף מן הפוליטיקה, מן התוצאות, יבדרו אותנו. מי שמוכן להיות שר בלי תיק, בלי שיק, בלתי מזיק, שיקום. זוכר שהיינו משחקים ביחד. לא, לא. כל יום. אתה אבל נעלמת. במקום לעשות טלוויזיה, שחקנו טניס. נו, מה רע בזה? שטרן ואני היינו שותפים לחוויה. היום הגדול של הליכוד הוא בגין. היום הגדול של הטלוויזיה הישראלית. אם כן, גבירותיי ורבותיי, הטלוויזיה הישראלית מעריכה כי תוצאות הבחירות לכנסת התשיעית יהיו כדלקמן. מחל ניצחה בבחירות וקיבלה 44 מנדטים. בכלל לא ידעו להשתמש במחשבים אז. הוא בא עם השעה לפני השידור בערך. כן. הוא אומר, רבותיי, הליכוד מנצח. כן. אמרו לו, תגיד, השתגעת? מה? אין דברים כאלה, לא יכול להיות. הוא אומר, אבל המספרים, זה מה ש... בין לחוץ היה אבא שלך בלילה ההוא של 1977. זה מתח נורא גדול. כן. אתה עובד 3 חודשים בשביל ערב אחד. אני רוצה שיהיה לנו את הסיכומים של ההתיישבות. בהתחלה, דרך אגב, בטלוויזיה רעדו. כן. כולם היו מכתבים, סיפורים גדולים עם מכתבים על זה. נכון, נכון. היחידי שהיה רגוע, לברות שלא הבינו אותו, זה אבא שלי. ועכשיו, נדמה לי שהכל שואלים, חנוך, כמה אפשר לסמוך על התוצאה הזאת שקיבלנו? על המגמה די ברורה שזאת היא התוצאה. הייתי אומר, אנשים אומרים, נחכה ונראה. אולי זה יותר מדי אופטימי, פשוט אינם מאמינים. דן שילון קנה את זה, והוא רץ לארון צוקרמן, שאמר לטלוויזיה, והוא אמר לו, תשמע, אלה התוצאות, תשמע, הליכוד מנצח, בגדול. אמר, מעזוב, זה קשקוש, לא יכול להיות. אתם לא יודעים לעשות סקרים, מדגמים. לא, דן שילון אמר לו, אני הולך עם זה, זה התוצאה של המדגן. עשינו מדגם, זה התוצאה. אנחנו בשידור ברגע זה. תשאיר אותו, לא, תשאיר אותו. אי אפשר, כי כרגע כולם שומעים אותנו. אני אחריש. אם זה לא נכון, שנינו עפים, אבל אני נותן לך גיבוי. יש לך את הגיבוי שלי, לך על זה. אז ניצחון גדול למחל, בגין והמדגם, שחזה את המהפך וגם דייק. היום חל מפנה בתולדותיו של העם היהודי ובתולדותיה של התנועה הציונית, שכמוהו לא ידענו במשך 46 שנים. אני לא מחפש עכשיו לא אשמים ולא זה, בכלל ברגעים כאלה לא צריך לחפש אשמים. תרשו לי הערת ביניים, גם אז ההצבעה של הערבים בישראל עוררה עניין רב. הנה גרסת השחור לבן של הפרשן לענייני הערבים. נראה שהמדגם של הטלוויזיה המעיט בכוחה של רקח, בהערכה זהירה 5 מנדטים ואולי יותר. לא מפתיע, גם היום הצבעת הערבים היא המכשול הגדול של המדגם. המפלגות הערביות, כן. חד משמעית, נמצאות בסכנה. כן.
ופה זה עניין של אחוזי הצבעה, מבחינת הם לא יכולו להצביע למקום אחר, אבל יש פה עניין של אחוזי הצבעה, וקצת מה בלד גונבת או לא גונבת להם המפלגות שהם... יכול להיות מצב שאף מפלגה מערבית לא תיכנס? תיאורטית, כן. לא חלוקה שהם עשו שם? כן, תיאורטית זה יכול להיות. מעשית, אני חושב שזה לא יקרה בסופו של דבר. ולקח לנו בדיוק 4 שנים של אופוריית מדגם, עד לפעם הראשונה שהקונספציה קרסה. גבירותיי ורבותיי, על פי תחזית הטלוויזיה, זכה המערך בניצחון קל, בהפרש של מנדט או שניים בבחירות לכנסת העשירית. אני הייתי אז בליכוד, במטה הליכוד. בא אליי דוד לוי, דוד לוי הגדול, אומר לי, מר לוי? עדיין מוקדם. אני מאמין שהתחזית עוד תשתנה לטובתנו. ומר דוד לוי היקר, צדק? אני הייתי רוצה אולי להדגיש כמה דברים. אחד, שזה צמוד בהחלט בין שני המפלגות הגדולות. מסתמכים גם על דבריו של חנוך סמית, שחרף התחזית הראשונה, הליכוד עדיין יכול לצאת כרשימה הגדולה. אז הוא אמר סמית, יש יתרון קל לפרס, יכול להיות שזה ישתנה. ובכן, שמעון פרס הגיע בשעה זו למטה הבחירות. הנה חיבוקים, מחיאות כפיים. מה, התחילו לשיר במטה מפלגת העבודה? התחילו לא רק לשיר, בא ישראל פלג, שהיה אחד הדורים מפלגת העבודה, ואמר, ladies and gentlemen, גבירותיי ורבותיי, תכירו את ראש הממשלה הבא של ישראל, מר שמעון פרס. אלה הם שתי תרבויות. ושתי דרכים, הדרך שלנו קיבלה מנדט מוסרי, קודם כל, להנהיג את המדינה. ובסוף זה יתהפך. אבל תראה מה קורה. גם בפרש קטן מאוד, אבל... אבל תראה מה קורה. 22:00 עולים המדגם, נכון? כן. וכל הדיון באולפן הוא סביב פרס מנצח בקטן. זאת אומרת, יש לה לפחות 2 ואפילו 3 שעות של שידור. שמבוססות על נתונים שמעולם לא היו. תשקשו, עד שהגיעו תוצאות אמת. אפשר בשעה הזאת כבר להתחיל בחישובים קואליציוניים מי כן ומי לא יצליח להרכיב ממשלה בישראל. צמוד זה דבר שאתם לא אוהבים, אה? בוודאי שלא אוהבים. לחלוטין לא. למה? צריך להבין רגע. יכולה להיות תוצאה צמודה, טעות של מנדט אחד, שאם היית נותן לסטטיסטיקאי את העבודה הזאת היום אחד תקשיב, עשית עבודה נהדרת, היית במנדט. הגוש השני ניצח, ו... בסוף המנדט הזה הוא המנדט המכריע. המנדט המכריע, הסתבכת. ומבחינתך עשית טעות ענקית. אתה אומר, אני רוצה שמישהו ייתן בראש, 10 מנדטים מפרש, אני במצב טוב. גם עם 3 ו-4 היינו שמחים בסיטואציה הזאת, בטח. עד כדי כך. כן, לגמרי. כשהתוצאה מתהפכת, אם היא מתהפכת באותם... אתה אומר, זה טוב שהיא תתהפך. זה טוב, זה טוב ל... זה מעניין. זה לא טוב. בוא ניתן נתונים לא מדויקים כדי שנוכל להפוך. חס ושלום. חס ושלום, אוקיי. חס ושלום, אבל זה יוצר דרמה באוויר. הנה חיים יבין כבר אוחז בידו את תוצאות המדגם של מן הצמח. מדגם הבחירות של 96 לראשות הממשלה ולכנסת ה-14. טוב, היו לנו שנים טובות עם העניין הזה. ערוץ אחד הבלעדי יכול להרשות לעצמו לטעות פה ושם, עד שנת 1996. בחירה ישירה לתפקיד ראש הממשלה, פרס מול נתניהו. שוויון עם יתרון קל לשמעון פרס. זו התוצאה, נכון לשעה זאת. 96, קודם כל, זה היה משדר הבחירות הראשון שלנו, בערוץ 2. אז הוא כמובן גם לובה בהמון מתח ורצון להוכיח את עצמנו, אנחנו... אנחנו נגד חיים יבין. אנחנו נגד חיים יבין, כן. מה שמסתמן בשעה הזאת, 50.7 לשמעון פרס, 49.3 לבנימין נתניהו. אבל מה שהציבור זוכר, כמובן, זה קודם כל את העמודות שעולות ומראות את פרס לפני נתניהו, ובית את צהלות השמחה, שוב, שהיה ממפלגת העבודה, ודמעות האכזבה ממטה הליכוד שהלך והתרוקן. ורצנו כמעט ערב שלהם עם התחושה שפרס הוא יהיה ראש הממשלה, ואז פתאום ב-2:30 אני זוכרת, פתאום זה הכל התחיל להשתנות. אני אגיד לך, גם פרס רץ עם התחושה הזאת. כן, הוא הלך לישון כראש ממשלה, ואני זוכר, אני אישית זוכר, אנחנו היינו במטה הליכוד, ערוץ אחד, כן? כן. היינו במטה הליכוד, ופרקנו את כל ניידת השידור, ונסענו הביתה לירושלים, ובדרך, באמצע הדרך, אמרו מיד חזרה, התוצאות השתנו. בטח גם אתם חוויתם את זה. כן, אני זוכרת את האולם כבר היה ריק, ואז פתאום הכל השתנה. אתה יודע שהרבה פעמים קראו לפרס ראש ממשלת המדגם. נכון.
כמנכ״ל חדשות, כמה זה הטריד אותך, הסיטואציה הזאת, שאתה מתחיל שידור ואתה בכלל לא בטוח שהנתונים שאתה מעלה עכשיו הם... מאוד הטריד. מאוד הטריד. אני זוכר את עצמי ברעיון קצת לפני השידור, אמרתי, בעיניי המדגם זה הדבר המרכזי. כן. הכל חשוב. הגימיקים, הפאנל, התגובות, מי יגיע ראשון לאיזה מרואיין, אבל הכי חשוב זה המדגם. זה מאוד מטריד. כן. אבל אין לי אלטרנטיבה. זה, זה, זה מה שכולם נושאים עיניים אליו, זה כאילו החסי של המתח, זה, זה כאילו סוג של פתאום הקליימקס של כל מערכת הבחירות. הכל מרוכז לדקה וחצי הזאת. עד שמתברר שמה ששידרנו בעשר זה לא בדיוק מה שבאמת מתרחש. זה גם קרה לך, נכון? כשבאמת too close to call, מה שנקרא, קשה להגיד, אז מתחילה הצרה. כי בתכלס אתה בעצם נמצא במצב שבו אתה צריך להעביר שידור, שאתה בעצם, הכל זה ספקולציות. ואתה פשוט מורח את הזמן ומחכה לתוצאות האמת, וזה ברור לכולם שתוצאות האמת בתכלס יהיו רק בבוקר, וזה המון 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 משדר של מה שנקרא תחינת מים. ולא נוכל לסיים את סיבוב מדגמי הקלפיות שלנו בלי אבן היסוד בתולדות הנפילות. על פי מדגם ערוץ אחת, על פי מדגם ערוץ אחת, דרמה גדולה הערב, שוויון בין המחנה הציוני לבין הליכוד. שעות של שידור שכולן מתבססות על תוצאה שמעולם לא הייתה. ב-2015 בוז'י ונתניהו צמודים. צמודים, אבל בבוקר הסתבר שהם לא צמודים. זאת אומרת, בבוקר הם לא היו צמודים. צמודים במדגם. הזרז הכי גדול להימורים מסוג של מדגם, זה התחרות בין הערוצים, נכון? מה, אי אפשר להתעלם מזה. ובסופו של דבר, התחרות, ההצגה הטלוויזיונית, עם יד על הלב, זה חלק מהעניין. ברור שהעיקר הוא תוצאות הבחירות, מי יהיה ראש הממשלה, מי יהיה... מה פתאום, בשבילנו העיקר זה לנצח ברייטינג, נו? שלום, בוא נהיה רציניים, נו. שוב, יתרון בולט וברור לערוץ אחד, 31% לעומת 25% לערוץ 2 ולשאר הערוצים. בסוף זה משדר ארוך, מייגע, של המון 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 פטפטת בלתי נלעת. ולא יודעת, לי יש תחושה שלכולם כבר קצת נמאס מזה. מדגם הקלפיות הבא בעוד כעשרה ימים. פשוט זה לא יהיה. כבר די ברור שלפנינו עוד לילה ארוך, שיתחיל כרגיל בעשר, ואיך יסתיים, מי יודע. טוב, נסתפק בניתוח הזה. שוב קצת בידור עם הגשש החיוור מתוכנית הבר מצווה שלהם. ונתבדר בשעה הזאת של בוקר עוד מעט שש. הגשש החיוור. מי שמוכן להיות שר בלי תיק, בלי שיק, בלתי מזיק, וגם כן לא מדבר כל בוקר על ביטחון שוטף, שיקום.